איזה מוזר לצלם ולוג עם המצלמת ולוגים ולא עם הפלאפון. שאלתם אותי מלא פעמים, מיכל, מתי את מסיימת את המילואים? מה קורה? ולצערי, סיימתי את המילואים, שחררו אותנו, את כל הגדוד שלי. אז מהשביעי לעשירי, מהשבת השחורה, עד ל-28 בדצמבר, שזה יום חמישי, אז הייתי במילואים, שזה יוצא 83 ימים, שזה כמעט 3 חודשים, שזה הכי הרבה זמן שעשיתי מילואים ברצף. רוב הפעמים שזימנו אותי למילואים, זה היה פעם אחת בשנה, גג שבוע, ועכשיו זה באמת היה הכי הרבה זמן. זה הרגיש מאוד צבא. זה לא הרגיש כמו מילואים. במילואים זה קצת יותר זורם, אתה פחות מרגיש כמו חייל, אתה יותר מרגיש חופשי כזה, והפעם זה היה הרבה יותר אינטנסיבי, וממש הרגשתי כאילו חזרתי לסדיר, כאילו התגייסתי מההתחלה. ברור לכולנו למה, מלחמה. אני לא מאמינה שסיימתי את המילואים. אני סופר מבואסת. גם הרבה מכם שאלתם אותי אם אני התנדבתי למילואים, או שחייבו אותי לעשות מילואים. ברגע שהשתחררתי מהצבא, אז חתמתי על מילואים. כמובן, יכולתי איכשהו לצאת מזה, להשיג פטור, יש מלא אנשים שעושים את זה, אבל אני מאוד אוהבת צבא, אז ידעתי שברור שאני הולכת לחתום. חתמתי נראה לי עד גיל 40, אם אני לא טועה. זה כאילו הגבול שמותר, ואחרי גיל 40 אני יכולה לחתום עוד. אני משערת שאני אחתום עוד, נחיה ונראה. בשביל העשירי, כמו שסיפרתי לכם, הוקפצתי למילואים. זאת אומרת, קיבלתי צו 8 שמחייב אותי להגיע. אז עד ה-14 בדצמבר, כל הגדוד שלי היה בצו 8, ואז בעצם הודיעו לנו שמשחררים את כל הגדוד. אני ועוד לא מעט אנשים ביקשנו להישאר במילואים, ואז הודיעו לנו שאנחנו יכולים להישאר בהתנדבות למשך שבועיים נוספים. אז זה אומר מ-14 בדצמבר עד ה-28 בדצמבר, ואם יכולתי הייתי מעריכה את זה יותר, אבל אין מה לעשות, הצבא כבר לא צריך אותנו כרגע. יכול להיות שבעתיד יצטרכו אותנו, יכול להיות שיקפיצו אותנו. כרגע אני בסוג של כוננות כזאת, של להיות מוכנה, וניסיתי להתנדב עוד ולהעריך את זה. כמו שאמרתי לכם, התפקיד שלי במילואים זה מה שעשיתי בצבא, שזה לוחמת חילוץ והצלה בפיקוד העורף. ניסיתי להיכנס לגדוד סדיר, לא הצלחתי, אז חזרתי הביתה, והאמת שגם הפתעתי את המשפחה שלי ובאתי ישר מהמילואים הביתה, ולא אמרתי להם שאני באה, ופתאום הם ראו אותי והם כזה, או, מה את עושה פה? אומייגאד. מתחילת המלחמה לא ביקרתי בבית בכלל. מה שכן, אמא ואבא שלי באו לבקר אותי פעם אחת, אז אותם כן ראיתי. את אחותי סיוון פגשתי באחד האפטרים שלי, וענבל ויעל לא ראיתי מתחילת המלחמה. זה היה מרענן לפגוש אותן. וואי, זה מה זה מוזר להיות בבית ולא לחשוב על זה שיש לי מילואים לחזור אליהם. כאילו עד עכשיו, כל אפטר שהייתי בו בבית, אז הייתי כזה בלחץ להספיק את כל מה שאני צריכה לעשות, ואז לחזור לצבא. ועכשיו אני כזה בצ'יל, אני חזרתי לחיים שלי, למציאות שלי, כי זה עדיין מוזר, כי עדיין יש מלחמה. אני מרגישה רע עם זה, או יותר נכון, מעצבן אותי שהמלחמה ממשיכה בלעדיי, ושאני לא יכולה לתת מעצמי עוד. אז אתמול חזרתי מהמילואים, וזה היה מה זה עצוב להיפרד מכולם. אני כן זוכרת איך החיים שלי היו לפני המלחמה, אבל אני לא זוכרת איך הרגשתי. בקיצור, אנחנו נעבור את זה ביחד. כל כך מוזר לי להיות כאן ולדבר פתאום למצלמה בידיעה שאני נשארת כאן. מרגיש לי כאילו אני בעולם חדש, כאילו התנתקתי פתאום מהדרום, חזרתי לצפון, אני כבר לא בתפקיד. כאילו זה היה שני עולמות שונים, מיכל של המילואים ומיכל של האזרחות. עשיתי את הכביסה האחרונה שלי עד לפעם הבאה שאני אלבש את המדים האלו. שתבינו שהחיים שלי בשלושה חודשים האחרונים היו צבא, ועכשיו אני פשוט לא יודעת איך אני יכולה להמשיך לעלות תכנים כרגיל שלא קשורים למלחמה, כי החיים שלי במציאות הם פשוט, אתם רואים, מקפלת כביסה. זה לא קשור לצבא, או אני לא רואה חדשות. וכשהייתי במילואים אז פתאום הייתי מעודכנת כל הזמן בחדשות, כי כולם מדברים על החדשות. וממש עוד שנייה 2024, אני מתארת לעצמי שאתם רואים את זה כבר ב-2024, כי בטח ייקח לי זמן לארוך. שאלתם אותי איפה אני עושה את המילואים בדרום, אז עשיתי את זה באשקלון. למי שלא יודע,
אשקלון זאת העיר הכי מופגזת, והיה לנו שם מלא אזעקות. עדיין יש, אם אני לא טועה, אני פשוט עכשיו לא שם. וגם היו לנו עוד גזרות שהיה לנו שם משימות, במבקיעים, באשדוד, בגברעם, והיה גם קרוב לזיקים, אבל רוב הזמן היינו באשקלון. שאלתם גם באיזה גדוד אני, אז אני בגדוד 239, שקוראים לו חוד החנית, והוא בעצם גדוד חילוץ והצלה של פיקוד העורף, ויש לא מעט מילואימניקים שעושים איתי מילואים בגדוד, ויש להם ילדים שהילדים שלהם צופים לי בוולוגים, אז תמסרו דש. שאלה הבאה, שאלו אותי, את בקרבי? את נכנסת לעזה? אז כן, אני בקרבי, אבל לא נכנסתי לעזה, ואם להיות ממש כנה, אז רציתי להיכנס לעזה, אבל לא הכניסו את הגדודי מילואים של חילוץ והצלה, אבל כן הכניסו את הגדודי סדיר, ובאמת הם עשו עבודה מדהימה, וואו, אני מורידה בפניהם את הכובע. תחשבו על זה שכשאני הייתי בסדיר, אז אימנו אותנו לרגע הזה שנגיע למלחמה ונצטרך, אתם יודעים, להילחם. ועכשיו זה תופס אותי בזמן מילואים. אם הייתי בסדיר, כנראה שכן הייתי נכנסת, אבל אני שמחה שיש על מי לסמוך. אנחנו היינו צריכים לעשות את המשימות בעורף. תחשבו שלפני המלחמה התחלתי לעשות כושר וממש נכנסתי לזה ברבק. מי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם ראה כמה שכמעט כל יום הלכתי לחדר כושר. אז הרגשתי שוואלה, אני מוכנה לצאת ולהילחם, אבל אני חושבת שהעבודה בעורף היא לא פחות חשובה, ועשינו המון, וכל תפקיד הוא משמעותי. מה המשימות שלכם, באיזה שעות וכמה שעות כל משימה. המשימה שעשיתי נראה לי הכי הרבה זה מחסומים. יש כמה מחסומים באשקלון, ואני עמדתי במחסום. היה לי גם משימה שהייתי צריכה להחזיר מפונים שפינו אותם מהבית. היו לנו משימות עם המשטרה, שאלו המשימות שהכי אהבתי. היו משימות של כוננות חילוץ, שבעצם כל פעם כשנופלת רקטה באשקלון, אז אנחנו צריכים לקפוץ לנקודה, לבדוק שכולם בסדר, לקחת פרטים מהאנשים שגרים שם, לקחת את כל ה רסיסים שנפלו סביב, לפנות אותם. היה כמובן גם שמירות שזה שין גימל ופטרול, והיו גם סיורים ברחבי אשקלון, כל מיני משימות של אבטחה בכל מיני מקומות באשקלון. כרגיל, מה שיש תמיד בצבא שזה תורנות רסר, שצריך בעצם לנקות, לסדר את כל הבסיס. ובהתחלה של המלחמה, אז כל התלמידים בעצם למדו בזום, ואז עם הזמן לאט לאט הם חזרו בקפסולות ללמוד, וכשהם חזרו ללמוד או שהם הלכו לגנים הילדים, אז היינו צריכים בעצם לעשות להם תרגילי בטיחות בזמן הזקה, ולעשות להם גם הדרכות בטיחות כדי לראות שבאמת כולם יודעים הכל ושהם מוכנים. אז הייתי במלא בתי ספר ומלא גנים, ופגשתי כל כך הרבה מכם, ואתם הודיתם לי מלא, ואתם כאלה מקסימים, באמת היה לי מה זה כיף. כל משימה לקחה זמן אחר, זאת אומרת, היו משימות שהיו 6 שעות, היו משימות שהיו 24 שעות, היו גם כאלה 4 שעות, והיו משימות שהיו בלילה, היו משימות שהיו בבוקר, בצהריים. יש מנוחה בין משימה למשימה. פשוט בחודש וחצי הראשון של המלחמה לא ממש היה מנוחה. היו לילות שישנתי 3 שעות, 4 שעות, ואז בהמשך, ככל שהמלחמה המשיכה, יותר התאפסנו על עצמנו, ואז התחלתי לישון 5 שעות, 6 שעות, וככה הלאה. היה לנו ממש מסדר יום של חייל. מי שנגיד לא עשה משימת לילה, אז היה צריך לקום בבוקר למסדר דגל, וגם היה ב8:30 שיחת פלוגה, ולפעמים גם בערב היה. והיו גם מסדרים על החדרים ומסדרים על הציוד, לבדוק שיש לך את כל הציוד, וגם היו מסדרי נשק, לבדוק שניקית את הנשק. שאלו אותי איפה ישנו. אז רוב המלחמה ישנו בבית ספר שנמצא באשקלון, והפכנו אותו לבסיס, וכל הכיתות בעצם הפכו לחדרים שלנו. חילקנו את זה לפי בנים בנות. אני ישנתי באחד הממדים עם כמעט 30 בנות, והיה סופר צפוף. לי לא היה קשה עם זה, היו כאלה שפחות היה להם נוח, כי גם אתם יודעים, לכל אחת יש שעון מעורר בזמן אחר, כי כל אחת והמשימה שלה. אז לאט לאט כל אחד למד להסתדר אחד עם השני, וגם היינו צריכים כזה להתחשב במקום, כי לכל אחד יש מקום קטן בתוך החדר. ובשלושה שבועות האחרונים שהייתי במלחמה, אז
העבירו אותנו לבית מלון נטוש כזה, שהוא ממש מול הים, אז לפחות היה לנו נוף יפה. שם היה ממש נוח לישון בו, והיו שם מלא חדרים, אז ישנו בכל חדר בין 3-4 בנות. איך היציאות שלכם וכמה שעות כל יציאה? כל המלחמה יצאתי 6 פעמים הביתה, והאמת שהציעו לנו הרבה יותר מ6 אפטרים. זה פשוט שאני בחרתי לצאת רק 6 פעמים הביתה, כי האמת שאני סופר צהובה בקטע הזה. אני מאוד אהבתי לעשות את התפקיד במילואים, והרגשתי שכל רגע שאני נמצאת בבית אני בעצם לא באמת תורמת למערכת, ואני מבינה שכאילו צריך לנוח, לחזור הביתה, לפגוש אנשים. מאוד התגעגעתי לניקיטה, אבל עדיין הרגשתי שזה מוזר לי לחזור הביתה ולהמשיך בחיים שלי כרגיל כשיש מלחמה בחוץ. כל אפטר שיצאתי הביתה רק חשבתי על הרגע שאני אחזור למילואים ואיך בא לי כבר להמשיך. בתחילת המלחמה היה קשה לצאת הביתה, אני זוכרת שהאפטר הראשון שלי היה אחרי 3 שבועות. בהמשך כבר התחילו לעשות את זה יותר קל, ואז היציאות היו 12-2, זאת אומרת 12 ימים במילואים, ואז סופש אחד יומיים זה בבית, ולפעמים גם הביאו אפטרים במהלך השבוע. היו אפטרים שהיו 24 שעות, 36 שעות, 48, 72 שעות, שזה הכי הרבה זמן. ניקי! היי. מוכן לשאלה הבאה? כן. איך המלחמה השפיעה על הזוגיות שלך ושל ניקיטה? אנחנו התגעגענו אחד לשני בגדול. לא ראינו אחד את השני הרבה. לא ראינו אחד את השני הרבה, ואני הייתי פה, מיכל הייתה שם. אני חיכיתי לה, הייתי בעבודה. סוג של גם כן בקושי הייתי בבית. כן, האמת שהוא ממש בקושי היה בבית. הוא גם למד הרבה. זה לא השפיע לרעה, אבל זה גם בתכלס לא השפיע לטובה. זה פשוט לא פעם ראשונה שאנחנו רחוקים אחד מהשני, וזה לא חדש לנו כל כך. הכל עוברים. אני שמח שמיכל חזרה. חיכה לרגע שאני אסיים את המילואים. כן, זה היה כזה טוב, לפני חודשיים כזה טוב, ויכול להיות שמשחררים אותנו עכשיו סופי. אחר כך, אחרי יומיים, לא. במקום שמשחררים אותנו, אני נשארת פה עכשיו לעוד שבועיים בלי לצאת הביתה. אוקיי, בסדר, מעניין, אחר כך עוד חודש אותו דבר. בסוף זה קרה. נראה לי פעם ראשונה שהתגעגעתי אליך בטירוף, כי גם הפעם הייתי בסיטואציה מאוד קשה, נפשית, פיזית, זה היה מאוד מאתגר, קשה, אבל גם התרגלתי לזה כי אנחנו רגילים לזה כבר. היינו במערכת יחסים רחוקה וזה העניינים, אז אני שמחה שאני פה איתך. גם אני. רוצה לענות על השאלה הבאה? אתה עשי ולוגמס? כבר לא. נכון. כי כבר נגמר. אני ממש התבאסתי שאני לא עושה השנה ולוגמס. נראה לי זאת הייתה אמורה להיות השנה החמישית שלי ברציפות. ממש קיוויתי שהמלחמה תסתיים עד דצמבר, ולא, זה לא המצב. אני חשבתי אולי לעשות ולוגמס במילואים, אבל ראיתי שזה לא אפשרי בכלל. כן. עם כל המשימות. תחשבו שיש הרבה דברים שלא יכולתי להראות לכם. עבדת בזה, במילואים. לא היה לי זמן לצלם עכשיו ולערוך ולהשקיע ביוטיוב. כן, העליתי סרטונים קצרים לטיק טוק ולאינסטגרם וגם לשורטס, אז במקום זה עשיתי לכם שורט מס. אתם יכולים לראות את זה ביוטיוב בשורטים, שהעליתי לכם פשוט סרטונים כזה של עד דקה, שסתם דברים שהכי קליל לי לעשות עכשיו, שזה ברור שזה לא ולוג מס וזה לא מתעד את היום יום שלי, אבל לפחות זה משהו כאילו שורט מס. שורט מס. וגם אתם תמיד מוזמנים ללכת לפלייליסטים של הוולוגמסים הקודמים מהשנים הקודמות ולראות את זה שוב. גם מי שראה את כולם, את הראשון כבר לא זוכרים כל כך, כי זה היה לפני 4 שנים, 5 שנים. הראשון הכי טוב. תמיד הראשון הכי טוב. אין מה לעשות, תמיד. וגם בילד. כשנגיע נדע. לא, כי אני מדבר עלינו. כי אנחנו בחורים. סתם, אל תעלבו מי ששני שלישי, גם אתם בסדר. השאלה הבאה, יש לך חברים במילואים? אז תקשיבו, אני הכרתי אנשים מדהימים במילואים, באמת חברים לחיים. אני לא חשבתי שאני ככה אוכל להכיר חברים חדשים ולהיפתח מחדש לאנשים שהם בגילאים שונים ממני. יש כאלה שהם גדולים ממני, יש כאלה שהם ממש צעירים ממני. יש איתי בגדוד אנשים שהיו איתי בצבא, אבל רוב החברים שלי עכשיו במילואים זה
אנשים שלא היו איתי בצבא. כאילו, הכרתי אותם עכשיו. שמעתי שמועות שאת וצחי הנשק שלך נפרדתם. אז מי שלא יודע, היה לי נשק ארוך, M16 ארוך. היה לי אותו כל אוקטובר. אתה יודע למה אגב? לא יודע, היה אולי מחסור בהתחלה. עכשיו, למה? לא 100% של מילואים ניקים התגייסו למלחמה, אלא 150%. כן. שזה מטורף. איזה 50% התגייסו בהתנדבות למילואים. זה מה שאני שמעתי. פשוט היו צריכים דחוף להביא לנו נשקים, אנחנו צריכים את זה לתפקיד שלנו. ואגב, M16 ארוך, למי שלא יודע, הוא יורה הרבה יותר מדויק מ-M16 קצר, פשוט הוא הרבה יותר כבד. אז נפרדתי מצחי, בצער, סתם לא. בשמחה רבה. בשמחה רבה. כשהייתי עולה במדרגות, הוא היה נגרר לי. זה כאילו, שתבין, הוא היה בגובה שלי כמעט. ובחודש נובמבר הביאו לי את ה-M16 הקצר, קראתי לו שימשון, על שם שימשון הגיבור. שאלתם אותי גם הרבה אם אני הייתי בקשר עם המשפחה שלי, וכן, הייתי מתעדכנת איתם בוואטסאפ. פחות הייתי עושה שיחות טלפון, יותר הייתי שולחת הודעות, מעדכנת אותם שהכל בסדר. וכמו שאתם יודעים, אחותי סיוון ואבא שלי גם עשו מילואים. אבא שלי עדיין עושה, וגם ענבל אחותי בהמשך התנדבה למילואים. טוב, אני מרגישה שחפרתי לכם יותר מדי, אז אם יש לכם עוד שאלות שתרצו שאני אענה לכם בוולוג, תשאלו אותי בתגובות, ואני אענה בוולוג הבא. אני עכשיו יוצא לפגוש את חברות שלי, פעם קודמת ראיתי אותן באפטר. משאירה אותך פה לבד שוב? כן. לא, אל תלכה. רק לכמה שעות. פעם שעברה גם אמרת רק למלחמה אחת. כשהקפיצו אותי בשביל העשירי, הייתי בטוחה שאחרי 3 ימים זהו, זה ייגמר ואני אחזור הביתה. לא ידענו אז, כן, בזמנו מה הגודל של האירוע. נכון, בדיוק, לא ידענו עד כמה רציני זה יהיה. בטח לא ידעתי שאני אגיע הביתה לאפטר אחרי 3 שבועות. ארגנתי תיק לנראה לי יומיים, ובגלל זה גם לא היה עליי הרבה ציוד. מזל שהביאו תרומות, כי זה ממש הציל אותי, את כולנו. וזהו, אז יאללה, אני אצא. הגעתי לקניון, אני רוצה לקנות מתנה לניקיטה, נובי גוד. תקשיבי, כמה זמן לא החזקתי מצלמה בחוץ. קיצר, תראו את הלוק של אורטלוש, איזה לוק, ממש בלר וולדורף, מאחת שיודעת. אתם בטים סרינה או טים בלר? אני בלר. זה ידוע. אני לא סגורה על עצמי. כל פרק שנאתי אותה ואז אהבתי אותה, ואז ההפך. הטובים בטים נייט. נייט, אין על נייט, הוא הכי אהוב עליי, נקודה. רגע, אתם טים נייט או צ'אק? לא, ממש לא צ'אק. ממש לא צ'אק, ממש ממש לא. הוא גם נגד ישראל, אז הכי לא. יחסה. אולי אני אביא לו את זה, או שחשבנו אולי את זה. זה בול הסטייל של ניקיטה. מה שמצאנו פה בעצם זונה על ציונית, הראשונה מסוגה. דגל ישראל. אורטליני רוצה לקנות יומן. נכון, כי נהייתי אשת העולם הגדול. יא. אוקיי, אז יש פה כזה חמודי, כזה קטאצ'יק. אוי, זה חמוד. נכון. יש פה את זה. זה יפה, אני אוהבת ברוד. הקטע עם זה קטן מדי. זה. זה. שהוא יותר גדול. כזה. אדום. אדום עתיק כזה. זה תלוי אם את רוצה משהו, אם בא לך לכתוב המון או בא לך לכתוב קצת. הכתב שלי לא מיניאטורי. אוקיי, לכי על יומן רציני. יאללה, אדום. אני חשבתי לקנות לניקיטה אולי משהו שקשור לנארוטו, כי הוא מאוד אוהב את נארוטו. הוא ממש אוהב את קקאשי. יש לו חולצה של קקאשי. נראה לי אני אקנה לו את זה. שלום, שלום לבנות המהממות. אופלה. איך התגעגעתי אליכן. התגעגענו אלייך. כל אחד הזמין על האוכל ותיאבון. אני הזמנתי המבורגר. אבל מה זה המבורגר? כאילו המבורגר, כאילו אחת ההמבורגר הכי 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 מוגזם. אבל את יודעת שמגיע לך, כי את היה לך עכשיו תקופה מאוד מאתגרת, והיה לך קצת, אני יודעת שכאילו האוכל היה בסדר, אבל למה תרמו מלא אוכל? תקשיבי, תרומות, תרומות. התרומות היו מטורפות. אבל אני מדברת על אוכל כאילו שאת... מגיע לך להתפנק. תודה, מגיע לך, מגיע לך, נכון. תודה, תודה, למרות שבאמת אכלתי טוב, תרמו מלא אוכל לאזרחים, כפרה עליהם, לא מובן מאליו בכלל. ימי בתיאבון! וואו,
וואי, ממש טעים. אחרי מלא זמן שלא הסתובבתי בקניון ועשיתי שופינג, זה היה לי מוזר פשוט ככה להסתובב בפנן שלי בקניון, ועוד יותר היה לי מוזר להיות בלי הנשק, כי אני רגילה גם כשאני יוצאת עם חברות באפטרים ללכת עם הנשק, אז היו לי רגעים שאני כזה אימאלה, נראה לי ששכחתי את הנשק, אבל לא, אין לי את הנשק יותר. זה מזכיר לי את התקופה שהייתי בצבא כשרק השתחררתי, והיה לי את השוק ההתחלתי הזה של השחרור, של אומייגאד איפה הנשק, לא, השתחררתי. מי שהשתחרר מהצבא בטח מבין את ההרגשה הזאת. אני מקווה שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אז אתם מוזמנים להירשם, להפעיל את הפעמון. מה נשמע? ולפרגן בלייק, זיהו אותי באוטו עכשיו. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מלא דגלי ישראל. שיהיה לכם יום נפלא וביוש.